אני חושב שבמחצית השנייה, זו הפעם הראשונה מאז שאני בהפועל חיפה שאני התביישתי באיך שאנחנו נראים. זה לא יעבור על לסדר היום. זה נוגד את כל התפיסה שלי, את כל המורשת שאני לפחות מנסה להכניס והצלחתי להכניס אותה להפועל חיפה. השחקנים במחצית השנייה שיחקו בצורה קבועה, חלשה, נרפית, כנועה, כל מילה שלא תגידו, ולמרות זאת, וזה למרות שבמחצית הראשונה שיחקנו כדורגל טוב, שיחקנו כדורגל פשוט אנחנו לא מצליחים להפקיע שער, זה פשוט לא יאומן, אבל בטעות אחת סכנין הפקיעו, אבל זה לא כזה נורא. חשבתי שבמחצית השנייה נעלה אחרת, ולצערי זה לא קרה, וכן, זה חלק מהסיפור, זה להיות גם בכישלונות, להיכשל, ונכשלנו היום, ואנחנו נעשה את כל מה שצריך כדי לחזור להיות הפועל חיפה. האוהדים שלנו לא יכולים להכיר קבוצה כמו ששיחקה במחצית השנייה, זה לא אנחנו.